ערב טוב לכל הנמצאות, שיעור יהדות והורות לפרשת אחרי מות, והכותרת של השיעור שלנו היום זה המתנה שבהמתנה. אנחנו בימי ספירת העומר, זמן של המתנה מפסח ועד מתן תורה, זמן של בין האחרי, אחרי מות, לפני לפני מתן תורה. אז מה אנחנו עושים בזמן הזה ולמה זה מתנה הזמן הזה? אז הגענו לפרשה השמינית של חומש ויקרא, פרשה השישית של חומש ויקרא, פרשת אחרי מות, שהיא פוגשת אותנו בעצם אחרי מותם של שני הבנים של אהרון, נדב ואביהו. והפרשה שלנו עוסקת בקדושה, דברים שמיוחדים לזמן, דברים שמיוחדים למקום, דברים שמיוחדים לאנשים מיוחדים. בעצם מהרגע שהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו ליד הסנה הבוער, כל הפעולות שהקדוש ברוך הוא עושה עם עם ישראל הן פעולות שנועדו להבדיל אותנו משאר העמים. כתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. והמלך דוד המלך כותב בתהילים, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, כאילו אתה מובדל, נפרד, מורחק, יושב תהילות ישראל, אתה זה שאליך מהללים עם ישראל את כולם. המלבים, שזה רבי מאיר ליבוש בן יחיאל, כותב, היינו נבדל מכל משיגי הגשם, מכל מה שמגשים ומוגשם. זאת אומרת, הכוונה של הקדוש ברוך הוא בכל מה שהוא עושה איתנו כל הזמן, זה להבדיל אותנו מכל העמים. כל הפעולות שהוא עושה איתנו, זה להפוך אותנו לעם שהוא נפרד ומובדל משאר העמים האחרים. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. אז תחילת הקדושה בפרשה שלנו השבוע, זה בעבודה של הכהן הגדול ביום הכיפורים, יום אחד בשנה, במקום הקדוש ביותר, בקודש הקודשים, על ידי האדם הקדוש ביותר של עם ישראל, שהוא הכהן הגדול. ובתחילת הפרשה מתואר סדר העבודה של הכהן הגדול בבית המקדש ביום הכיפורים, ומשם הפרשה ממשיכה לעסוק בעוד כמה דברים, עוד הפעם, דברים שקשורים בקדושה, בהבדלה שבינינו לבין שאר העמים. כמו למשל איסור אכילת דם. אסור לאכול דם. למה? כי כתוב, כי הדם הוא הנפש. אז דם לא אוכלים, אנחנו לא אוכלים את הדם כי אנחנו לא רוצים, הדברים שאנחנו עושים זה כדי לא להפוך אותנו לאכזריים. כל החיות שאנחנו אוכלים אלה לא חיות אכזריות. הדם הוא הנפש, זה לא שיש משהו חס וחלילה מזיק בדם, אנשים אחרים אוכלים ולא קורה להם שום דבר, הם לא חולים יותר או בריאים יותר מאיתנו, אבל הפעולות, כל הפעולות הגשמיות שאנחנו עושים כאן בעולם הזה, כל המצוות שאנחנו עושים, שזה דברים מעשיים, הם בעצם כלים או רחבים שדרכם אנחנו בעצם עושים עבודה רוחנית. זאת אומרת, הרעיון הוא העבודה הרוחנית, אבל כדי להגיע לעבודה הרוחנית הזאת אנחנו נעזרים בדברים מעשיים, כמו למשל, סתם לדוגמה, חתונה. כן, חתונה זה קשר רוחני בין שני אנשים. אנחנו קושרים כאן שתי חצאים של נשמות, הופכים אותם לשלם. זה עניין רוחני לגמרי, אבל אנחנו קושרים את זה עם עשייה מעשית של דברים, אופרטיבית של דברים, כדי שהיא תהווה את הרכב, את הווסל שדרכו הדבר הזה יכול לעשות. אחרת אנחנו, איך נעשה את זה? איך נביא, איך נציין את זה? איך נגרום לזה להיות? אז הדבר השני זה מצווה של כיסוי הדם. הרי אנחנו עושים לאכול את הדם, ואת הדם שופכים על האדמה, כי הדם הוא הנפש, וקוברים אותו, מכסים אותו באדמה. עוד הפעם, יש כאן עניין של כאילו, מה הביג דיל? כאילו, למה לשפוך את זה לאדמה? אפשר לשפוך את זה לפח, ואחר כך לשפוך את זה בחוץ. כי יש עניין, עוד הפעם, של הדברים המעשיים האלה שאנחנו עושים, שיש להם עניין להשפעה הרוחנית שהם גורם לנו, לעבודה הרוחנית שקורית בתוכנו. והדבר האחרון שמדובר בפרשה שלנו זה איסור עריות. כן, יש עניין של הבדל, להבדיל אותנו מאנשים אחרים. לא עם כל בן אדם אפשר להגיע למצב של קשר אינטימי גופני. למה? כי אנחנו לא. הגויים כן, אנחנו לא, לנו זה אסור. למה? כי זה משחית את הנפש, זה משחית את הנשמה שלנו, זה מחתים אותה. כן. יש מעשים שגורמים לבן אדם שמשפיעים עליו לרעה.
שאתה עושה את הבן, כמו למשל, לדוגמה, לשקר. אם תשימו לב, ילדים קטנים לא משקרים. לא, זה לא בא להם בקלות לשקר. הטבעי שלהם... הם לא יודעים את המקצוע. לא, הם באופן טבעי הם יגידו את האמת. כשהם משקרים, תזכרו את עצמכם למשל, בפעם הראשונה ששיקרתם, איזה פחד זה. הבטן מפרפרת, פרפרים בבטן, לספר שקר, כן הכנתי שיעורים, לא הכנתי שיעורים, כן לקחתי את מה שאמרו לי לא לקחת, כן נגעתי בוואפלים, כן נגעתי בקוביות סוכר. הפעם הראשונה שמשקרים היא מפחידה נורא, כי זה לא הדבר הטבעי של הבן אדם לשקר. אבל ברגע שעושים את זה פעם אחת, הדרך סלולה. הפעם הבאה היא הרבה פחות מפחידה. לא, אני עשיתי, כן, אני חושבת שילדים קטנים כן משקרים. הם משקרים. לא, יש גיל מסוים שזה לא משקרים, הם מפחדים להיענש, אז הם אומרים שהם לא עשו, אבל זה עוד לא לשקר. זה עדיין לא לשקר. אבל ברגע שמשקרים פעם אחת, הדרך כבר נסללת, והפעם הבאה היא פחות מפחידה, והפעם הבאה היא פחות מפחידה, והפעמים הבאות זה כבר הופך להיות במרכאות טבעי, זה הופך להיות טבע שני כבר. למה? כי יש דברים שמקלקלים את הנפש, יש דברים שמקלקלים... אתה רואה שלא קורה לך כלום. בדיוק, אז זה מקלקל, זה מחתים וזה מקלקל. זאת אומרת, הצורך שלנו לשמור על עצמנו נקיים, מובדלים, קדושים, תאורים, זאת עבודה יומיומית. וזאת עבודה יומיומית לא פשוטה, כי היא דורשת מאיתנו בעצם לעבוד על הדברים שעושים לנו פחות נוח, ואנחנו תכף נגיע אליהם. אז איסור עריות, כי אנשים זה דבר קדוש, ולא כל בן אדם מותר לנו לבוא איתו במגע פיזי, אינטימי, מיני. אבל מה זאת אומרת? אני לא מבינה. אבל גם הגויים לא, לא? כאילו בני משפחה, כמו תקרה? כן, אסור לגן. אבא ובת. אבא ובת. אבל אז למה ציין שאצל הגויים? מי אמר איפה כתוב אצלהם שאסור להם? זה שהם החליטו, לקחו על עצמם כל מיני חוקים, אבל זה לא, אלה דברים שהם לקחו מהתורה. יש להם שבע מצוות. יש שבע מצוות בנוח, באף אחת מהם לא כתוב שאסור להם... שאסור לבן לשכב עם אשתו של האבא. או עם האמא שלו. אבל אם זה מופיע בברית החדשה, אז עדיין הם מאמינים בזה. אוקיי, אתה יודעת כמה גרסאות יש לברית החדשה? לא. מעל 700. למה? כי זה מה שכל אחד מסדר את זה, איך שנוח לו. זה לא תורה אחת. חשבתי שהברית, לא ידעתי את זה. אוקיי, יש מעל 700 גרסאות של הברית החדשה ומעל 70 גרסאות של קוראן. תורה יש אחת, וכשחזרנו אחרי 2000 שנות גלות לארץ ישראל והגיעו כל העדות מכל הקצוות העולם בזמנים שלא היה אינטרנט ולא היה טלפון ולא טלוויזיה ולא קשר, והתורה של כולם הייתה זהה לחלוטין חוץ משישה דברים. שישה דברים שהם היו ענייני ניקוד ופסיקים, אף אחד מהם לא קשורים לאותיות שכתובות בתורה. זאת אומרת, התורה אחת, התורה לגמרי אחת. אנחנו גם יודעים למשל שמטיף אימם למשל, אם הוא נכנס למסגד ומתחיל לקרוא מהקוראן, הוא יכול לקרוא מה שהוא רוצה, הם לא יגיד, לא יעצרו אותו. לא יפי הסדר כאילו? הם לא, אף אחד לא יעצר אותו כשהוא קורא. אבל אם הרב הכי חשוב בעולם ייכנס לבית כנסת ועולה לתורה וקורא מהתורה, והוא טועה, הוא טועה ביוד או בהגיה של הניקוד, מיד מתקן אותו זה שעומד לידו. אין דבר כזה. אז זאת אומרת, יש לנו תורה שהיא אחת והיא תורת אמת, אוקיי? אז אנחנו הולכים עם זה. אז מה את רוצה? רק בשביל... לשאול. בשביל ידע. ה-70 גרסאות של הקוראן הם לפי הסונים והשיעים או בלי שום קשר לזה? אני לא יודעת לענות לך על זה, כי אני לא עד כדי כך בקיאה. אוקיי. אבל אני יודעת ש... ואצל הנוצרים זה קתולים, וקתולי... כן, ויש מורמונים, ויש מורמונים כאלה, ויש מורמונים כאלה. אז לכל אחד מהם יש את הברית שלו? כן, כל אחד מסדר עצמו, וגם בתוכם יש להם זרמים, אז הם משנים להם את זה כמו שנוח להם לשנות את זה. אז באמת אנחנו עוד חוזרים לעניין המאוד עצוב הזה של הסיפור של מותם של שני בני אהרון, שמאוד רציתי להיכנס אליו. אבל אי אפשר להיכנס אליו וגם להספיק, כאילו להתקדם עם, עם הזמן שאנחנו באמת נמצאים בו.
אז אנחנו, הדבר היחידי שכרגע אנחנו יכולים להבין מהסיפור הזה, זה להבין שאנחנו לא מבינים כלום, ולהבין שאנחנו לא מסוגלים להבין את ההנהגה של השם, ושיש דברים שבאמת קשה להקל אותם וקשה להבין אותם. זה כמו ילד קטן שלא מבין למה אמא ואבא לא מרשים לו לאכול כל היום חטיפים וממתקים. בשבילו זה נורא והיום, והם רעים נורא שהם לא נותנים לו, אבל בעיניים של הילד הוא לא יכול להבין למה הורים מתנהגים בצורה כזו. אז גם אנחנו, ילדים קטנים שלא מבינים, לא יכולים להבין, מוגבלים. מה שאנחנו כן יודעים, וזה מניסיון מצטבר של יהודים לאורך אלפי שנים, זה שאם אנחנו כן עושים מה שאנחנו לא מבינים, אז אנחנו רק מרוויחים מזה ובגדול. כי אם אנחנו מסתכלים על זה, עמים קמו ונפלו לאורך ההיסטוריה, היו אימפריות ונעלמו, ואנחנו עדיין פה. אז כנראה שיש משהו... בידינו עוד נטויה. כן, יש משהו בזה. אז בפרשת שמיני התורה מספרת לנו על המוות של נדב ואביהו, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם, ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם, וימותו לפני השם. זה כבר פרשה שנקרא מזמן, נכון? לא, זה הפרשה עכשיו של אחרי מות. שלא? כן. לא, נכון. זה בפרשת שמיני, זה סיפרו לנו בפרשת שמיני. עכשיו הפרשה שלנו בעצם ממשיכה מהנקודה הזאת, פרשת אחרי מות. אז אנחנו יודעים מהמפרשים, יש הרבה סיפורים מסביב לזה, למה קרה, מה קרה, איך קרה, אבל בשורה התחתונה אנחנו יודעים שהסיפור הוא בעצם שנדב ואביהו היו צריכים להתאפק ולא לעשות מה שהם חושבים שנכון לעשות, אלא לעשות מה שאומרים להם לעשות. והם לא המתינו, והם עשו מה שהם רוצים, ובגלל שהם עשו מה שהם רוצים והקריבו אש זרה, אז הם הפכו להיות זרים לקדוש ברוך הוא. זה פחות או יותר. כן. מצד שני, אני שמעתי שיש גם פירוש אחר. לא, יש הרבה פירוש, יש הרבה סיפורים מסביב לעניין הזה. יש גם סיפור על זה שבעצם זה היה אהרון זה שהיה צריך למות בגלל ההשתתפות שלו במעשה העגל, ומשה רבנו התפלל עליו הרבה מאוד, ולכן נחסך ממנו, אבל חלק ממנו לא ממשיך, שזה שני הבנים שלו, אבל נשארו לו עוד שני בנים אחרים. בעצם מי שהציל את אהרון היה משה, שהתפלל עליו. אבל עוד הפעם, השורה התחתונה היא כאן, זה שיש כאן איזושהי מעשה פזיז, מעשה של פזיזות, לאו דווקא מכוונה רעה, זה לא הגיע ממקום רע, אבל האש הזרה כאן לא הכוונה למשהו שהוא בהכרח שלילי, אלא שזה זר במובן הזה שזה לא מה שביקשו ממך לעשות. זה לא שייך לכאן. לכם הייתה איזושהי תובנה, איזשהו רעיון שחשבתם שאולי יהיה יותר טוב, אבל זה לא שייך לתהליך הזה של העבודה של מה שהתבקשתם לעשות. זה היה זר במובן שלא שייך, כמו קדוש, מובדל מדבר אחר. אז אנחנו יודעים, אנחנו שרים בלא כולל שבת, סוף לך דודי, לקראת קלה, סוף מעשה במחשבה תחילה. אנחנו יודעים שצריכים לחשוב טוב טוב לפני שעושים משהו, כי ברגע שעושים אותו, הוא כבר עשוי. התוצאה תלויה במחשבה בעצם שהובילה לעשייה, זה כמו חץ קשת שמותחים אותה, לאן החץ יעוף, תלוי, וכמה רחוק הוא תלוי. תלוי בכמה מתחנו אותה, ולאן הוא יעוף, תלוי לאן כיוונו אותה. אז צריך לחשוב לפני שעושים. גם המלך שלמה כתב בקהלת, טוב אחרית דבר מראשיתו. זאת אומרת, הדבר הוא בסופו של דבר טוב, אם מראשית חושבים עליו בצורה כזאת, מתכננים אותו בצורה כזו, עושים אותה. איך שסוללים את הדרך, לשם בסופו של דבר היא תגיע. אז זה שיעור נורא נורא חשוב להנחיל לילדים שלנו, אבל בעיקר לעצמנו, כי ממי שהילדים לומדים זה מאיתנו. הם רואים אותנו, מחכים אותנו, ואני לא יודעת כמה אפשר יותר להגיד את זה. הם לומדים הרבה יותר ממה שאנחנו עושים, והרבה הרבה פחות ממה שאנחנו אומרים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר הרבה מהיום עד מחר, אבל אנחנו לא עושים את מה שאנחנו אומרים, הם מחכים, הם לומדים. הם לומדים ממה שאנחנו עושים ולא ממה שאנחנו אומרים.
זאת אומרת, אני יכולה להגיד לילד עד מחרתיים, לא יודעת, תפסיק לשקר, אל תשקר, אבל אם הוא שומע אותי משקרת כל הזמן, זה לא יעזור. ובשביל ילד שקר זה דבר מאוד שחור ולבן. היום כבר אין כל כך את הבעיה הזאת, אבל עד לפני כמה שנים לא הייתה שום בעיה לילד להרים את הטלפון, ואמא אומרת, אני לא בבית, תגיד שאני איננה. מבחינת ילד זה שקר. נכון. זה שקר, אמא משקרת, מה זאת אומרת, את איננה, את פה. למה תגיד שאני איננה? תגיד שאני לא אוכל לדבר כרגע, תגיד שאני עסוקה, תגיד שאני אחזור אחר כך, אבל תגיד שאני איננה, אז עוד פעם, את הבעיה הזאת כבר אין היום יותר, כי כל אחד עם הטלפון שלו, יש הבתים שאפילו אין להם טלפון רגיל. כן. אז אני זוכרת, אתם בטח גם כן זוכרת, איכנו תמיד מתחילים את כל שנת לימודים, עם המחברות עטופות, עם הספרים עטופים. חלק הכי כיף. הכי כיף של השנה, ילקוט מסודר, קלמר, עפרונות מחודדים, מכינים שער לכל מחברת, והכל בכתיבת תמה, והכל יפה. וזה היה מחזיק, אולי במצב הטוב, עד אמצע המחברת, היה מחזיק כל הסדר היפה הזה, עם הקווים, עם לכתוב בעת שחורה, וקווים בירוק, וכל מיני דברים יפים כאלה. כי זאת עבודה קשה להחזיק עשייה שהיא טובה. זה לעשות כמו שצריך משהו, זה דורש מאמץ, זה דורש השקעה. אז התעצלנו, באיזשהו שלב מתעצלים, כמה אפשר לעשות את זה? מתעצלים. אז אנחנו מבטרות לעצמנו, בכל כך הרבה דברים, מבטרות לעצמנו, ואז גם מתרצות לעצמנו, למה זה לא נורא שאנחנו מבטרות לעצמנו? אבל כל מה שצריך בעצם זה להזכיר לך, שבעצם זה מה שאת רוצה, ומיד מתיישרים וחוזרים להתחלה. כל אחד מיישרת לעצמה מיד את השורה, רק אם זוכרים איפה אנחנו רוצים להיות. אבל עוד פעם, כדי להנחיל את היכולת הזאת של להתחיל משהו ולהתמיד בו עד שמסיימים, זה עוד פעם, ילדים לומדים מדוגמה אישית, ואם זה אחד בפה ואחד בלב, אז את זה הם ילכו. אני זוכרת שכשנכנסתי להיריון הראשון, אז עוד חברה אחת נכנסה להיריון, חברה שהייתה איתי, אמא שלה הייתה אמורה לבלט שלנו, מאז שהיינו ילדות קטנות והיינו רוקדות בלט. ואני זוכרת שכשהיא ילדה, אז אמא שלה אמרה לה, זה פעם ראשונה שאת מתחילה משהו וגם גומרת אותו, עד את זה. לא מתוך בחירה. כאילו, אין ברירה. כן, אבל אני לא חושבת שצריכים לחכות לגיל 20 ומשהו, בשביל להתחיל משהו ולגמור אותו עד הסוף. אבל המבחן הכי גדול שלנו, וזה כולנו יודעות, הוא בזוגיות. כי גם בזוגיות אנחנו מתרגלים. אנחנו מתרגלות, מתרגלים אחד לשני, ויש משהו נהדר בהתרגלות הזאת, כי זה נוח, אבל יש גם משהו נורא מסוכן בהתרגלות הזאת. למה? כי בקצוות זה אף פעם לא טוב. לא משנה באיזה קצה נמצאים, בקצוות אף פעם לא טוב. אז טוב להתרגל כי זה נוח, ונוח זה לא רע, בנעל בית הרבה יותר נוח מאשר בנעל אור חדשה, למה ללכת בנעל אור חדשה כשאפשר ללכת בנעל התעמלות? אז זה נוח שהוא מכיר אותי, וזה נוח שאני מכירה אותו, וזה נוח טוב כי זה נורא נחמד שאני יודעת איך הוא אוהב את הכוס קפה שלו, והוא יודע איך אני אוהבת את הכוס קפה שלי, כי אנחנו מכירים כל כך טוב אחד את השני, אז זה נוח טוב, כי אני יודעת איך לשמח אותו, והוא יודע איך לשמח אותי. אבל אי אפשר שזה יהיה יותר מדי נוח, כי זה מתחיל להיות יותר מדי נוח, זה מתחיל להיות לא נוח בכלל. כי האם באמת אני הייתי רוצה שהוא יתנהג לידי, כמו שהוא מתנהג, שהוא נמצא עם החברים שלו, שהם רק בנים, עם כל השיוקים והגיוקים והנפיחות והבדיחות הלא מצחיקות? כאילו, באמת אני הייתי רוצה שהוא ככה יתנהג לידי? לא. למה זה כל כך נוח שזה כבר הופך להיות איכס? נכון? הנוח הזה זה יותר מדי נוח, זה לא נעים. אני לא רואה אותו עושה את דברים. את לא, לא אותו, אבל אולי לא את שלך, אבל גברים כשהם נמצאים ביחד, ולי יש שלושה בנים בבית, אז זה ביחד ארבעה גברים, ואם מצטרפים אליהם גם חברים, אז אני נורא במיעוט, בגלל זה הבאתי כלבה. לא להיות שאת לא אוהבת אותה. לא מה אני אעשה, אבל הבאתי אותה. וזה לפעמים שהם מתחילים, גם עכשיו בחג, הם מתחילים לפעמים, הבדיחות שלהם סביב השולחן, ואני... כאילו, אפשר לשגר אותי לאיזה, אפשר לשגר אותי למקום אחר, כאילו, לא להיות כאן רגע, כי...
אז יש, לא, יש, זה, יש נוח, יש נוח. לגברים ש... יש הומור שמשותף לכולם. כן, יש להם הומור ושיעוקים לא, זה את מדברת על הילדים. לא, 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 אני מדברת גם על הבעלים שנמצאים עם הילדים, ואז הם נדבקים אחד מהשני וקטעים. בסדר, אז בי, לא משנה. אוקיי. וגם אנחנו, האם באמת אני הייתי רוצה שהוא שיהיה לי כל כך נוח לידו שאני אדבר איתו על דברים... שאני מדברת בדרך כלל עם חברות שלי, כי אם הוא ידע עליהם, אולי זה יעשה לו איכס, אולי לא צריך שהוא ידע מהם, מכל מיני דברים שאנחנו מדברות בינינו, לא יודעת, יש דברים שהנוח צריך שיהיה לו איזשהו גבול, שיהיה נוח, אבל עד גבול מסוים. למה? כי גם יותר מדי טוב זה רע. אי אפשר להגיע לקצוות, בקצוות זה לא דבר טוב. אני אומרת, להגיע לאינטימיות כזו, שיישאר... מרחק מה? שזה לא יהיה עד הסוף ביחד דבוקים שכבר לא רואים מי מתחיל איפה ומי נגמר איפה. אז זה כבר מטשטש את הגבולות שבינינו, ואנחנו כבר לא יודעים מי זה מי. כשיהיה איזשהו, שיהיה מרחק מה? קצת אוויר בין לבין. שזה לא יהיה נוח עד מגעיל, שזה יהיה נוח מתוח כזה, כמו בצבא. נוח עם גבול, נוח עם מתח של ריחוק. כי המתח הזה של הריחוק שומר גם את, את הרצון להתקרב. אבל כשנמצאים מאוחים ומעורבבים יותר מדי אחד בתוך השני, אין געגוע בכלל. להפך, יש רצון קצת, אפשר קצת אוויר, אבל שומרים על ריחוק שיש בו קצת אוויר, אז הגעגוע נכנס ורוצים להתקרב. זה כמו הקצוות של המגנט, שרוצים אבל אי אפשר עד שהופכים, עד ששני הפכים נהיים. אז עד הפעם יש נוח, אבל עד איזשהו גבול מסוים. וכדי לדעת לשים גבול, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להתגבר על עצמנו. להתגבר על מה? על המשיכה הטבעית הזאת שלנו לנוח. כי נוח זה קל. ולשים גבול זה קשה, זה לא נעים, זה לא נחמד. זה דורש גם מאמץ. וההתגברות הזאת, שלנו על עצמנו, היא גבורה של ממש. כתוב, איזהו הגיבור? הכובש את יצרו. אנחנו בברכות השחר בבוקר, כל בוקר אומרים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, המכין מצעדי גבר. עכשיו, הכוונה זה לא מכין את המצעדיים, את הצעדים של הגבר, אלא מכין את היכולת שלנו להתגבר. הוא מכין את, עוזר לנו להכין את הצעדים האלה, עושה לנו את ההכנות, את הצעדים, את השלבים בתוך תוכנו, שיעזרו לנו להתגבר. זאת הגבורה. גבר מלשון התגברות, מלהתגבר. כתוב גם בתהילים, מהשם מצדי גבר קוננו ודרכו אכפת. אז כמובן, הגמרא במסכת חולין כותבת, ואמר רבי חנינה, אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. ברור, זה הפירוש הברור של הפסוק הזה. אבל אנחנו יכולים להסתכל על זה גם מהמקום שאנחנו מדברים עליו עכשיו, את עבודת ההתגברות הזאת וההתמודדות הזאת עם האתגרים, עם המכשולים של היום-יום, את זה עושה האדם. אבל את הכוח לעמוד בניסיונות האלה, את הכוח לעשות את העבודה הזאת, את זה מקבלים מהקדוש ברוך הוא, את הזה. סיפרתי לכם את זה, אבל אני אספר לכם את זה עוד הפעם. יש בתפילת שחרית מקום שאנחנו מתפללים בברכת, ברכה שנקראת ברכת ברוך ואמר. ואחד הדברים שאנחנו אומרים בברכה הזאת זה ברוך הוא גוזר ומקיים. זה הולך ככה. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא. ברוך, תודה. ברוך גוזר ומקיים, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב ליראיו, ברוך חי ליד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו. ובא ושואל הרב אליעזר פורטוגל, שזה הנום אליעזר, האדמו"ר מסקולן, איך זה מתאים בתפילה, באמצע כל הברוך הנהדר הזה, מהברוך ואומר ועושה, וברוך מרחם על הארץ, וברוך מרחם על... איך פתאום יש ברוך גוזר ומקיים? איך השלילי הזה נכנס בתוך החיובי? למה זה שהקדוש ברוך הוא גוזר גזרות? גזרה זה אף פעם לא דבר חיובי. איך זה שהקדוש ברוך הוא גוזר גזרות, נמצא בתוך הברכה הנהדרת הזאת, שכולה שבח לקדוש ברוך הוא, על כל הדברים הטובים שהוא עושה בעולם עם בריאותיו. אז אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שהוא גוזר גזרות ומקיים גם את הגזרות של עצמו, איזה מין דבר זה.
הדבר הזה לא נתן לו מנוח לרב אליעזר פורטוגל, הוא היה בדיוק במאסר אותה תקופה, והיה לו הרבה זמן לחשוב על זה, עד שיום אחד, לא היה לו שום דבר אחר לעשות, הוא חשב על זה הרבה, והיה לו, הייתה לו הערה, והוא אמר, מקיים, זה לא מלשון מקיים את ההבטחה שלו, זה מלשון לקום, להקים, קוממיות. מרי זה קוממיות, לא? למה קוממיות להקים? מוליך אתכם, כתוב, הוא אומר ככה, הקדוש ברוך הוא גוזר, כי זה חלק מהטבע של העולם, זה חלק מהחוקיות של העולם, שיש גזרות בעולם הזה. אנחנו יודעים את זה, אנחנו קוראים את זה בתורה, אין דרך אחרת לבן אדם לצמוח ולגדול, חוץ מאשר לקום מנפילות. אחרת לא גדלים וצומחים. אז הגזרות האלה בעצם עוזרות לנו להתיישר, עוזרות לנו ליישר את עצמנו, עוזרות לנו גם לגלות את הכוחות שלנו בעצמנו. אז כתוב בתלמוד הבבלי, במסכת בבא בתרא, כתוב על הפסוק, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מהיות להם עבדים, ואשבור מוטות עולכם, והולך אתכם קוממיות. מה זה הולך אתכם קוממיות? רבי מאיר אומר, 200 אמה כשתי קומות של האדם הראשון. מה זה קוממיות? זה קומה על קומה. ככה גבוה, כזה גבוה. הרשב"ם, רבי שמואל בן מאיר, שהיה הנכד של רש"י, מחזק, שלום בואו תיכנסו, מחזק ואומר, קוממיות שתי קומות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן את הניסיון, גוזר, אבל הוא גם נותן את הכוח לעמוד, את הכוח לעמוד בו, כפליים כוח, אחר כך מתנשק. הוא סומך עלינו, הוא מאמין בנו, הוא רואה את הפוטנציאל שגלום בנו, והוא רוצה שנוציא את הפוטנציאל הזה מהכוח אל הפועל. אל הפועל. איך? לא על ידי זה שהוא יעשה את זה עבורנו, על ידי זה שהוא ילמד אותנו איך לעשות את זה עבור עצמנו. כי רק כשבן אדם עושה למען עצמו, הוא בעצם מגלה שאת הכוח שהיה בתוכו לעשות את זה. אם לא היה לו את האתגר לעשות את הדבר הקשה הזה, הוא לא היה יודע שיש בו את היכולת לעשות. אז זה כוח ההתגברות וזאת הגבורה שאנחנו מדברים עליה. והשבוע הזה, השבוע הזה שאנחנו נמצאים בו, זה נקרא שבוע הגבורה. שבוע הגבורה זה שבוע של ספירת העומר, שבו אנחנו נמצאים בספירת הגבורה. אמרנו שהימים האלה שבין פסח לשבועות נקראים ימי ספירת העומר. מה זה ימי ספירת העומר? לא נורא, את יכולה להמשיך. כן, אבל בלי ברכה. בלי ברכה. את יכולה להמשיך. מה זה העומר? מיד אחרי פסח, ביום שאחרי פסח, היום הראשון מיד אחרי פסח, היו מביאים לבית המקדש את עומר. עומר שזה כמות מסוימת שנקרא עומר. מה? עמת מידה. כן, זה עמת מידה שנקראת עומר. היו מביאים את השעורה לבית המקדש, והכהן היה מניף את העומר, ומאותו, ולכן זה נקרא ספירת העומר, כי מאותו יום סופרים את הימים. איזה ימים סופרים? סופרים את הימים שבין פסח לשבועות. אז זה כאילו בין זמן מתן חירותנו, זמן חירותנו לזמן מתן תורה, מפה לפה. וזה מעניין גם לראות שבזמנו פעם העומר, שזה בעצם המסעורה, זה הברלי, היה פעם המאכל בהמות. שזה היה זמן קציר של מיד אחרי פסח קוצרים את השעורה. אבל מתי קוצרים את החיטה? מתי זה זמן קציר חיטים? אחרי שבועות. בשבועות? מה זה קציר חיטים? זה חיטה. אז גם אומרים, תכף אנחנו גם נבין למה, שעורה זה מאכל לבהמות וחיטה זה מאכל לבני אדם. היום זה להפך. מה? כן. היום זה להפך. אבל פעם זה מה שזה היה, שיש כאן איזשהו תהליך שמתחילים ממקום נמוך, גם הנשמה שלנו, יש לנו בתוכנו נשמה שהיא נשמה בהמית, חלק בנשמה שלנו של נשמה בהמית, ואנחנו בתהליך הזה של ספירת העומר, מגיעים למצב שאנחנו מתקרבים או מגלים או מנקים חלקים בנשמה שלנו כדי להגיע לזהות את הנשמה האלוקית שבתוכנו, שזה כאילו אדם. אז יש שני מנהגים שנהוגים במהלך הימים האלה, אחד זה ספירת העומר, והדבר השני זה מנהגי אבלות.
ולמרות שאין ביניהם קשר, כי הם לא קרו באותו זמן ולא קשורים לאותו דבר בכלל, הם כן קשורים, הם מחוברים אחד לשני במהות שלהם, ואנחנו תכף נבין איך. המנהגי האבלות שאנחנו נוהגים בימים האלה, הם נועדו כדי לזכור את מותם של 24 אלף תלמידיו של רבי עקיבא. ולמה הם מתו בהמוניהם כל כך? כותבים לנו שלא נהגו כבוד איש ברעהו. זאת הסיבה שהם מתו, כי הם לא נהגו כבוד איש ברעהו. אז זה דבר מאוד תמוע, כי למה אנשים, מה החטא הנורא כל כך, שלא לנהוג כבוד בבן אדם אחר, שבגלל זה צריך להיהרג, למות. אז רבי נחמיה וילהלם מבית חב"ד בבנקוק, בתאילנד, הוא מסביר לנו שזה פסוק, קשור לפסוק בפרשה הבאה, בשבוע הבא. הרבה, בדרך כלל את הפרשה של אחרי מות וקדושים לומדים ביחד, השנה בגלל שהשנה מעוברת אז זה מופרד. כתוב בפרשת קדושים, בפרשה הבאה, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. רש"י מפרש, ואהבת לרעך כמוך, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. תראו אבל איך אין מקריות, איך כאילו השם רוקד, שדווקא בימים האלה שאנחנו קוראים את הפסוק הזה בתורה, כמעט... כל התלמידים של רבי עקיבא מתו בגלל הפסוק הזה. זה דווקא בגלל הפסוק הזה שעכשיו אנחנו קוראים בתקופה הזאת שאנחנו נוהגים את המנהגי אבלות. זה כי הקטע הזה של הזמן, שכל הזמן הוא חג במעגל השנה ודברים לא נופלים בצורה מקרית או סתמית דווקא בתקופה מסוימת. אז איך זה יכול להיות שהתלמידים של רבי עקיבא לא יכלו לקיים את הפסוק שעליו הוא אמר זה כלל גדול בתורה. זאת אומרת שזה היה נר לרגליו, כלל גדול בתורה. אולי הוא אמר את זה אחרי שהם מתו. לא. הוא לא אמר את זה, לא אמר את זה אחרי שהוא מתו. אז עוד פעם, אנחנו עוד פעם מגיעים למקום הזה שבו אנחנו רואים הלכה למעשה, ששום דבר שהוא בקיצוניות הוא לא טוב. כי התלמידים שלו פשוט הלכו עם זה רחוק מדי. עם ואהבת לרעך כמוך. לא טוב להיות לא בקצה ולא בקצה. אנחנו יודעים... תכף אנחנו נראה למה. אנחנו יודעים שיש אמירה כזאת של 70 פנים לתורה. יש הרבה פנים, כאילו אופנים, או פנים כאלה, או פנים כאלה, או פנים, אופנים כאלה, להתחבר לתורה. במסכת ברכות כתוב שאין דעתם דומה זה לזה ואין פרצופיהם דומים. אנחנו מכירים את זה בוורסיה היותר מודרנית של זה, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. זאת אומרת, יש כל, כמו שאנחנו לא נראים אותו דבר, ככה אנחנו גם לא מרגישים אותו דבר, לא חושבים אותו דבר, אנחנו שונים אחד מהשני, ומזל, כי אחרת אנשעמם נורא. אז הרבי מלובביץ' מלמד אותנו שלכל אחד מאיתנו יש לדרך ההתקשרות המיוחדת שלו, האישית שלו, הייחודית שלו, לקדוש ברוך הוא ולעבודת השם. וההבדל הזה היה קיים, כמובן, גם בין תלמידיו של רבי עקיבא, כי גם הם היו... שונים זה מזה, גם בפרצופיהם וגם בתחושותיהם. הבעיה הייתה שכל אחד מהם חשב שהדרך שלו היא הדרך הנכונה. וכשהוא ראה את החבר שלו נוהג בצורה שונה ממנו, היה בטוח שהחבר טועה, והוא בעצמו צודק שהחבר טועה, שהדרך שלו לא ראויה לתלמיד של רבי עקיבא, ולעומתו הדרך שלו, כן ראויה, כי זה הוא, וזה שלו. אז בנאמנותם לתורה של הרבי שלהם, של ואהבת לרעך כמוך, ובזה שהם הקפידו עד הקצה של היוד, הם לא הסתפקו בזה שהם הולכים בדרך הנכונה והחבר שלהם לא הולך בדרך הנכונה, הם רצו גם להשפיע על החבר שילך בדרך שלהם ולא בדרך שלו. וכשהחבר לא קיבל את דעתם, הם התקשו לכבד אותו. וזה שלא נהגו כבוד זה וזה. זאת אומרת, מה הם אהבו? זה ואהבת לרעך כמוך? אצלהם זה היה ואהבת לרעך רק אם הוא כמוך. כן. זה לא היה ואהבת לרעך כמוך, תאהב את האחר כמו שאתה רוצה שיאהבו אותך, או תאהב את האחר כמו שאתה אוהב את עצמך. ולא חשוב איך הוא. כן. זה היה
לא, אם אתה לא כמוני, אני לא אוהב אותך. לא, אני לא אוהב אותך, אני אוהב אותך מאוד, אבל אני לא אכבד אותך. לא אכבד אותך. ואנחנו יודעים ואנחנו עדים לצערנו להתנהגות כזאת עד היום, זה ממשיך אצלנו, בעם שלנו. העם שלנו היום זה מאוד כן, חזק. שאנשים שומרי תורה ומצוות בטוחים שהדרך שלהם היא הדרך הנכונה, וזאת הדרך היחידה להתקשר לקדוש ברוך הוא ולעבוד את השם, ומי שלא חושב כמוהם ונוהג כמוהם זוכה לזלזול בתוך הקהילה עצמה. וחשוב שנדע שהם חוטאים חטא גדול. על החטא הזה... והם יודעים להגיד את זה על מישהו אחר. נכון, נכון. הם חוטאים חטא גדול באופן שבו הם מתנהגים. אתם יכולים לחשוב מה שאתם רוצים, אבל אתם לא יכולים להתנהג ככה. כי עוד פעם, כי על זה שלא נוהגים כבוד זה בזה, על זה מתים. ואנחנו כל שנה מזכירים לעצמנו חדש בתקופה הזו, שעל זה מתים, זה חטא נוראי. אנחנו יודעים היום שבן אדם שמלבין פנים של בן אדם אחר, זה כאילו הוא רוצח אותו. זה נחשב רצח. אבל זה רצח. כן. תחשבו על הבולי של הילדים. נכון, נכון. ושל מבוגרים גם. זה רוצח את הנשמה. רוצח את הנשמה, זה הורג אותך. לאף יהודי אין מונופול על התורה. לתורה 70 פנים, והתורה שייכת לכל יהודי ויהודי בדיוק אותו דבר. אין אחד שהיא שייכת אליו יותר. וחשוב שגם אנחנו היום לא ניפול לבורות האלה, נזכור את זה. שלא מגרשים חושך בחושך, מגרשים חושך באור, ואם יש הרבה חושך צריכים הרבה אור, אבל לא צריכים לעשות את אותו דבר רק יותר, אלא להפך, להביא משהו בקונטרה. אני יודעת שאנחנו לא בחנוכה, אני מדברת על אור, אבל כל חג יש לו את האור והחושך שלו. גם בפסח. גם בחיים, בימי חול. כן. בחיים בכלל. גם בפסח, אלא שבפסח האור והחושך קוראים להם בשמות אחרים. לאור קוראים מצה ולחושך קוראים חמץ. זה. לפי הרב זמיר כהן, חמץ ומצה אלה אותן אותיות. בשתי המילים יש מם וצדיק. במילה מצה הם בהתחלה, ובמילה חמץ הם בסוף, המם והצדיק. מה ההבדל? הוא אומר שהצ'ופצ'יק של ההי, של המצה, תפח מגאווה. והוא כל כך תפח מגאווה שהוא הגיע עד הגג של ההי מעליו ונהיה חטא. אבל זה לא הספיק לו. לחטא הזאת לא הספיק. מרוב חשיבות עצמית היא גם עברה להתחלה. אז ההי שהייתה בסוף, הפכה לחטא ועברה להתחלה, וממצה נהיה חמץ. אז הוא אומר שאם כל כמה שזה יותר נעים וטעים ללעוס חמץ, מאשר את המצה, מכל מקום החמץ, הוא אומר, הוא איננו אמת, וגם הגאווה לו. שני הדברים האלה הם כולם לופטגשפט, זה אוויר, זה עסקי אוויר, אין בזה כלום. מה זה, איך בצק מחמיץ? מזה שנהיה בו אוויר בפנים, מזה הוא מחמיץ. כל האוויר הזה זה כלום, זה ריק, זה אוויר. אוקיי? וגם הגאווה זה רק רוח, זה אוויר. היא ריקה, היא שקרית. זה כתוב נשיאים ורוח וגשם עין, כאילו כל איזה זה לא מביא כלום, זה לא עושה כלום. אז דווקא בגלל שזה היה תלמידים של רבי עקיבא, דווקא בהם מהם נדרשה עבודת מידות, הרבה יותר גדולה מאשר מבני אדם אחרים, בגלל שיש לכם את הידע הזה, יש לכם אחריות הרבה יותר גדולה לעבוד על הגאווה שלכם. זה גאוותנות לבוא ולהגיד, מה שאני חושב זה יותר חשוב ממה שאתה חושב. ולא רק זה, להגיד מילא, אפשר להגיד, אבל לבוא ולהתנהג בצורה של מכיוון שאתה לא חושב כמוני, אז אתה פחות ממני ואני לא אכבד ממך, זה... מתלמידים של רבי עקיבא שגדלו על ואהבת להערכה כמוך, שגדלו על ענווה וצניעות, איפה זה? על זה הם נהנשו, כי נדרש מהם איפוק. ואת האיפוק הזה, את ההתגברות הזאת, הם לא גייסו. הם לא מצאו את דרך האמצע, הם לא מצאו את הכוח לעשות את זה. כל המלומדים שיושבים לנו בכנסת, לא למדו את זה? מי מלומד בכנסת? מימין ומשמאל. זה אף פעם לא הכל או לא כלום. אנחנו צריכים לזכור את הקצוות האלה, הם אף פעם לא טובים.
הם היו צריכים, התלמידים של רבי קבע, להתגבר על הגאווה שלהם, של אני יודע הכי טוב מה נכון. אנחנו לא יודעים, באמת לא יודעים אף פעם שום דבר על העולם של בן אדם אחר. אי אפשר אף פעם לדעת מה יש בלב של מישהו אחר, מה יש בחיים של מישהו אחר, מה כואב לבן אדם אחר, מה קשה לבן אדם אחר. באמת, אין לנו מושג. אנחנו מיד מבדילים ומפרידים. היא לא כמוני, אז היא פחות טובה, או אני טובה יותר. ואם היא לא יודעת, אני גם אדאג להעביר לה את זה. אם לא במילים, אז בהתנהגות. אני אתנסה ואני אשפיל, ואני בכל הזדמנות יעקוץ אותה, שתבין שהיא פחות טובה. זה לא עובד ככה, זה לא עובד. איפה הענווה של בן תורה אמיתי? איך אומרים? והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. הסיבה שהוא הצליח להנהיג את העם, שנבחר להנהיג את העם, זה לא בגלל שהוא היה הכי גאה והכי עני ואפסי עוד. זה היה בגלל שהוא היה הכי צנוע והכי ענב, הכי פחות מלא רוח, הכי פחות מלא חמץ. ואת הענווה הזאת אנחנו מוצאים אצל המצה, שהמצה היא בעצם המיצוי, זה התמצית של הלחם, בלי הלופט גשפט, בלי העביר, רק אמת, בלי אחיזות עיניים, ככה, כמו שזה. אנחנו אמנם נפרדנו מפסח, אבל זה, ולא היה לנו שיעורים בפסח, וזה שיעור כל כך חשוב של פסח, שאי אפשר היה לא ללמוד אותו ולא להעביר אותו, ולא רק זה, כי היא גם קשורה לשיעור שלנו. אנחנו למדנו לפני פסח שהשם של פרעו מעיד על המהות שלו. מה המהות של פרעו? זה אותיות פרה. למדנו שפרעו זה אותיות פרה. פה שמדבר רק רע. כל מה שיצא לו מהפה זה מילים שכפרו בקיום של הקדוש ברוך הוא. ויותר מזה, העמידו את פרעו עצמו מעל הקדוש ברוך הוא. איך הוא אמר פרעו? לי יאורי ואני עשיתיני. אני ואפסי עוד. היאור הוא שלי, אני עשיתי את היאור, אני גם עשיתי את עצמי. עד שם הוא הגיע. והוא גם אמר, מי השם אשר אשמע בקולו? לא ידעתי את השם, אין לי מושג מי זה. ואין לי מושג מי זה, למה שאני אשמע לו? אני בכלל לא יודע מי זה. וזאת הסיבה שפסח הוא האנטידוט, התגובת נגד או הנוגד הרעל של פרעה. כי פסח זה אותיות פה, סך, פה מדבר, פה שמוציא דיבורים טובים ומילים טובות, שמדבר ומספר ומשבח ומהלל ומכיר תודה לקדוש ברוך הוא שהוציא אותנו ממצרים וקרא לנו את הים ומיד אותנו לפני הר סיני ונתן לנו את התורה ודי דיינו וזהו כל זה. אז על פי הרב מנחם שטיין, זה בתוך, יש לו ספרים שנקראים דורש טוב, המון המון דרשות. זה כזה דורש טוב אחד על פסח. הוא אומר שהשם של שר המצרים בשמיים קוראים לו רהב. ורהב בעברית זה שחצנות, רהבתנות. שחצנות, רהבתנות, גאוותנות, שוויצר. זה השם שלו, של שר המצרים בשמיים. והוא אומר שאנחנו חושבים על בן אדם כזה, אנחנו בעצם חושבים על איזה בן אדם. בן אדם שמלא בעצמו, במה הוא מלא, הוא נפוח מחשיבות עצמית. איך הוא מתנפח? באוויר, זה הכל אוויר. אדם אנוכי, אדם שחושב רק על עצמו, כל העולם חג סביבי, הוא במרכז העולם, הוא אגוצנטרי, אנשים אגוצנטריים. אנשים שלא רואים את האנשים שמסביבם. וזה בדיוק הרעיון שלנו של החמץ והמצה. של האוויר, מי מלא באוויר ומי זה המיצוי, מי זה האמת. מה השקר ומה האמת. זה החמץ בעצם של פסח שדיברנו עליו. זה בעצם החמץ שאנחנו ניקינו מכל פינה, מכל מגירה, מכל ארון. במשך חודש שלם, לפחות, יש כאלה שיותר, חיפשנו אותו בכל פינה. אבל הרעיון הוא עוד הפעם שהמעשים הפיזיים האלה, למעשים שבאים בעצם להוות מרכבה לעבודה פנימית, כי זה לא באמת מעניין הפירורים שבמגירה. על זה עושים אחר כך ברוך אומר, כל מה שברשותי, כל מה שלא ברשותי, כל מה שידעתי עליו, כל מה שלא ידעתי עליו, הכל בטל ובטל בטל. נכון? שעושים שרפת חמץ. אז זה לא באמת חשוב אם אני אמצא את הפירור הזה או לא. כל העבודה הזאת, זה עבודה שנועדה לעשות בפנים עבודה, איפה החמץ שלי, מאיזה חמץ אצלי אני צריכה להיפטר, איפה הגאווה שלי נמצאת, איפה אני במקום של אהבת לרעך רק אם הוא כמוני? איפה אני נמצאת שם? אז כל החמץ הזה שספגנו במצרים, את הממתת הזה,
ממתת שערי תומה של מצרים, את הרהב הזה, את הלי יאורי ואני עשיתיני, מי זה השם אשר אשמה בקולו, האפסי, אני ואפסי עוד, את הכוחי ועוצם ידי עשה לי החיל הזה, את זה מפרש המלבים, וגם לא תכנה מפני השם במה שתדע שגם אתה כל טובותך מידו, כי תאמר בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, שהחיל והאושר שהשגתי אתה בא על ידי כוחי ועצם ידי, ולא על ידי ההשגחה הגדולה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, עצם המחשבה שאני מסתובבת בעולם עם הגאווה הזאת, שמה שעשיתי, השגתי בזכותי, לבדי, זה עוד הפעם אוויר של גאווה. כי הרי מה פתאום? ברור שאני כאן עושה השתדלות, וברור שאני עושה דברים, אבל אם זה לא מסובב מלמעלה, אין מצב בעולם שזה יקרה. אנחנו יכולים לראות את זה, יש אנשים ש... עובדים מאוד קשה ולא רואים ברכה בעמל שלהם, ויש אנשים שעובדים הרבה פחות קשה ויש להם הרבה מאוד ברכה בעמל שלהם. אז מאיפה נסביר את זה? איך נסביר? אין לזה הרי חוקיות. זה התחושה הזאת של למה מי אתה? למה מי אתה? כי אין מצב שמישהו אחר שווה יותר ממני וגם חושב אחרת ממני אם אני חושבת הכי טוב. אז זה בסדר, בסדר, ואהבת לרעך כמוך, אבל אם הוא לא כמוני, אם הוא לא כמוני, אז למה שאני בכלל לספור אותו? למה שאני אכבד אותו? אז אנחנו כן נספור, אנחנו נספור את העומר, נספור ימים, כי אנחנו לא רוצים את החמץ, אנחנו נספור את הימים האלה. אנחנו נספור את ה-49 במקום ממתת שערי תומה, אנחנו נספור 49 ימים עד חג השבועות. ובימים האלה אנחנו נתרכז, לא באסיפה חדשה, אסופה חדשה של חמץ, אלא להיפטר עוד מעוד חמץ, לעבוד עוד יותר על המידות שלנו, כדי שלא נגיע לאותו מקום בשנה הבאה, לנגיע קצת מדרגה אחת מלמעלה. אז זאת באמת התגברות אדירה לא לאפשר לבצק הזה להחמיץ. זה לא בגלל שאין לנו זמן, כמו שלא היה לבני ישראל שיצאו ממצרים. כשהם יראו לצאת מצרים כתוב, וישם את בצקו טרם יחמץ, משארותם צרורות בסמלותם על שכמם, ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות, כי לא חמץ, כי זה לא הספיק עוד לתפוח, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמאמה, וגם צדה לא עשו להם. זה הם עשו, אבל אנחנו עושים את זה בכוונה, לא בגלל שאנחנו לא מספיקים, אלא בגלל שלנו חשוב להעביר את המסורת הזאת מדור לדור, להעביר את הלפיד הזה מדור לדור, להעביר את המסר הזה מדור לדור, כי זה מה שמחזיק אותנו, זה מה ששומר עלינו, וזה עבודה נורא קשה כל שנה מחדש. זה לא עבודה נורא קשה רק נפשית, זה עבודה פיזית מאוד קשה. השנה כתבתי על הקיר שלי בפייסבוק, כתבתי, הניקיונות לפסח זה כמו לידה. מהרגע שמתחילים, את לא מאמינה שאת שוב עושה את זה, אבל אין ברירה, חייבים להמשיך עד שזה נגמר. זאת עבודה קשה, נורא, וכל הגוף כואב פיזית. וזה באמת, בתחושה, עבדים, ממש עבדים, עבדים היינו כל שנה מחדש, אנחנו בוחרים את העבדות הזאת, העבודה הקשה הזאת. ואז אנחנו מגיעים לליל הסדר, וליל הסדר מקבל משמעות אחרת לגמרי. כי פתאום, כשקוראים... בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כי באמת הנה עבדנו כל כך קשה עבדות, והנה אנחנו יושבים בני חורין. עבדנו את כל העבדות הזאת מרצוננו, אף אחד לא הכריח אותנו. זה משהו של בן חורין, ופתאום אנחנו קולטים שאנחנו באמת בני חורין, שאנחנו חופשיים לעשות מה שאנחנו רוצים. והגעת לבנך ביום הלאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אז זאת גבורה של ממש, לדעת לדחוף כשצריך ולשים גבול שצריך, לדעת למצוא את האיזון הנכון, למצוא את המידה הנכונה, מתי להגיד, מתי לא להגיד, מה להגיד, מתי לשתוק, מתי לדבר, איפה הגבול. אז אנחנו בתקופה הזאת של עבודת המידות, וזה מסביבנו מכל כיוון. ספירת העומר עובדת על השיפור העצמי, על השיפוץ העצמי, וגם זאת עונה עכשיו, שאנחנו מתחילים גם לקרוא פרקי אבות, שגם זה פרקי מוסר, שבעצם באים ללמד אותנו התבוננות נכונה על החיים, התבוננות נכונה על העבודה שלנו על עצמנו ועל בינינו לבין עצמנו ובינינו לבין אנשים אחרים.
וגם פרשות השבוע בעצם מצטרפות, אנחנו נראה את זה בהמשך, לכל המגמה הזאת של השיפוץ והשיפור הזה. הרב יובל כהן אשרוב אומר שתורה זה אור, ותורה צריכה להיכנס בלב טהור. אם אין את הלב הזה, היא לא תיכנס. וכמה שהמידות יותר מתוקנות, ככה היא נכנסת יותר. יש יותר מקום. זה בעצם העבודה הזאת, זה נדבר בשבוע הבא יותר, זה בעצם עבודה של אורות, של להכניס אורות פנימה, לעשות לאורות האלה מקום. אז איך מתקנים מידות? קודם כל, הבסיס הוא קודם כל דרך ארץ. אנחנו עוד הפעם חוזרים לתלמידים של רבי עקיבא. זה לא דרך נכונה להתנהג אחד לשני. לא נהגתם כבוד, כאילו אלמנטרי, לא נהגתם כבוד אחד בשני. לא דיברתם יפה, לא קיללתם, לא נתתם צדקה, לא נהגתם כבוד הכי בסיסי, הכי אלמנטרי. אז למדנו כבר כתוב במדרש רבה, דרך ארץ קדמה לתורה, נכון? כתוב במדרש ויקרא רבה, אמר רבי ישמעאל בר רב נחמן, 26 דורות קדמה דרך ארץ את התורה. כתוב, לשמור את דרך עץ החיים. דרך זו דרך ארץ, ואחר כך עץ החיים זאת התורה, עץ החיים לא מחזיקים בה. וזה מגיע גם מפרקי אבות שאנחנו לומדים אותם בשבתות שבין פסח לשבועות. רבי אלעזר בן עזריה אומר, אם אין תורה, אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ, אין תורה. מה קדם למה? יש כאן ביצה ותרנגולת? בהחלט יש כאן ביצה ותרנגולת. כי דרך ארץ אנחנו לומדים קודם כל מהתורה. אבל היא לא יכולה להתקיים התורה אם אין דרך ארץ בין אנשים. והראיה שבאמת, הנה, כל ה-24 התלמידים האלה, כל התורה העצומה הזאת, הלכה. אז בזמן הזה שבין פסח לעצרת, אנחנו מנצלים את הזמן הזה, את הזמן, את ההמתנה הזאת למתן תורה, לעבודה על המידות. אז זה לא עבודה של עבד, עבודה פיזית של עבד, כמו שעבדנו לפני פסח. זאת עבודה של בני חורד, זאת עבודה על הנפש, זאת עבודה על הנשמה שלנו, זאת עבודה על האופי שלנו, זאת עבודה על העולם הפנימי שלנו. בתוך העולם הפנימי שלנו, לאף אחד אין לו באמת כניסה. אף אחד לא יכול באמת להיכנס לתוך העולם הפנימי שלנו. בגוף יכולים לגעת. כן. ולפעמים נוגעים בצורה לא טובה. אבל הנשמה תמיד, תמיד, תמיד תישאר טהורה. תמיד. אנחנו מתפללים בבוקר, אלוקיי, נשמה שנתת בי, טהורה היא. אתה עברת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה וכו' וכו'. וגם אם מישהו בעבר עשה לך דברים שלא צריך, נגע במקומות שלא צריך, זה לא משפיע על הנשמה. הנשמה נשארת תמיד טהורה. תמיד צריכים לזכור את זה. את טהורה, לא משנה מה קרה. אבל זה לא מחתים אותה. היא נשארת טהורה. זה לא יכול להחתים אותה. אי אפשר לגעת בה. בדבר הזה אי אפשר לגעת. זה משפיע על הנפש, זה דפנטלי משפיע על הנפש, אבל הנשמה זה נשארת טהורה, גם אם עשו לך דברים נוראים. אז אנחנו יודעים שהדברים שקורים לנו בחיים גורמים לנו... זה אתה. גורמים לנו לחשוב על עצמנו בכל מיני אופנים. זה עמוק, זה אתה, אפילו שפוגעים בך, אבל אתה עם עצמך, אתה... אז כל מיני, בסדר, אבל כל... משפיע, אבל עדיין את מרגישה טהורה. נפש ונשמה, זה שני דברים. כן, בדיוק, נפש ונשמה. אז הדברים שקורים בחיים משפיעים עלינו בכל מיני אופנים, ואנחנו צריכים לזכור שהאופנים האלה זה כל מיני פנים. והפנים האלה זה פנים שאנחנו יכולות לשנות אותם עם המחשבה שלנו, באופן שבו אנחנו חושבות. ועבודת המידות הזאת עוזרת לנו לעבוד על המחשבה שלנו, על אופן שבו אנחנו, כל אחת רואה את עצמה. איך היא רואה את עצמה. אז, והחשיבה משנה את ההרגשה. זה מין לופ כזה. אז השבוע זה שבוע של גיבורות. שבוע הזה כולנו גיבורות, כולנו מתגברות. ובעיקר גם סולחות לעצמנו על מה שאנחנו עוד לא יכולות להתגבר עליו. כי לא את הכל אפשר לגמור ביום אחד. כן? כי זה תהליך של עבודה. זה סולם. צריכים להתקדם בו שלב שלב. אי אפשר לקפוץ שלבים, אפשר לדלג. כתוב, למדנו את זה, ולא תעלה במעלות על מזבחי, כן? לא עולים בפסיעות גסות, לא מדלגים מדרגות 2-2. במעלות, מעלות זה מדרגות, במעלות זה בית 2 מעלות, לא עולים 2-2. לא עולים בית מעלות, שתי מדרגות, לא קופצים 2-2. עולים שלב שלב,
גם מבחינה רוחנית אי אפשר להתקדם מהר מדי, גם מבחינה נפשית אי אפשר להתקדם מדי. צריך לא לדלג על שלבים, אלא לעלות מדרגה מדרגה. כן, עושה שפגעת, זה גם כואב. אז בזמן שכתבתי את השיעור, זה היה היום התשיעי לעומר, אנחנו כבר נכנסנו ליום ה-11, שזה שבוע אחד ויום אחד, היום התשיעי היה, שזה היום שנקרא גבורה שבגבורה. אז בואו ננסה טיפה להבין על היום הזה, ומזה נלמד גם דברים אחרים. על פי המתוק מדבש, הרב דניאל פריש, זכר צדיק לברכה, בספר שלו הוא ספרתם לכם, הוא כותב שיש כמה ערוצים לעבודת המידות. בתוך הספר הוא מפרט. יש עבודה של בן אדם לקונו, בן אדם לקדוש ברוך הוא, יש בן אדם לחברו, יש עבודה של איבר של בגוף, ויש בזמן מסוים של היום, ויש באופן של קניין התורה. כי יש גם 49 דרכים של קניין תורה, איך קונים את התורה. אז כשהוא מדבר על, למשל על גבורה של... אבל המקום לא. המקום זה אלוהים. הקדוש ברוך הוא אמרנו, בן אדם לקונו. קונו זה הקדוש ברוך הוא. אז שתי המקום זה המקום. אז כשהוא מדבר על הגבורה שבגבורה של בן אדם לחברו, הוא כותב ככה. יתגבר על יצרו שלא להשיב רע למחרפים ומבזים אותו, וייתן את ליבו את מאמר חז"ל במסכת חולין שאמרו, אין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם את עצמו בשעת מריבה, ויוסיף להתגבר על יצרו במה שידרוש טובת המחרפים אותו. אז בואו נעצר את זה. הוא אומר שהגבורה שבגבורה שבין אדם לחברו זה להתגבר, לעצור את עצמנו כשמישהו מקלל או מבזה אותך. לא כן? לרדת לרמה. לא לענות. והוא אומר למה? כי כתוב במסכת חולין שאין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם את עצמו בשעת מריבה. כתוב ככה במסכת מול חולין. שהעולם מתקיים, כן? או בשביל אנשים שמסוגלים לעצור את עצמם בזמן שהם נפגעים. מישהו פוגע בך, מישהו משפיל אותך, מישהו מבזה אותך, מישהו מקלל אותך, מישהו חתך אותך בכביש, מישהו עשה לך תנועה ואת לא מגיבה. זה הדבר הוא אומר. ולא רק זה אומר, זה גבורה. אבל הגבורה שבגבורה, הוא אומר, יוסיף להתגבר על יצרו במה שידרוש טובת המחרפים אותו. זאת אומרת, לא רק לא לענות, אלא גם אפילו לא לחשוב בתוך הלב מחשבות לא טובות על הבן אדם השני, אלא להפך, ידרוש את טובת המחרפים אותו. לפחות לחשוב בינו לבינו, אין דבר שהקדוש ברוך הוא יסלח לבן אדם הזה, בטח קשה לו היום, עובר עליו יום רע, הוא לא מתכוון, בטח הוא... לחשוב טוב על מישהו שעושה לך רע, זה כאילו נשמע לא אפשרי בכלל, אבל זאת הגבורה שבגבורה. כגון בתפילה שישובו בתשובה, למשל לחשוב טוב על הבן אדם, להתפלל עליו ולהגיד בעזרת השם שהוא יחזור בתשובה, שהוא ימצא את עצמו. וכן שיפייסו אותו יהיה נוח לרצות, שהבן אדם שפגע בך יגיע אליך אחר כך ויבקש סליחה, ינסה לפייס אותך, יהיה נוח לרצות. זאת אומרת, לא יגיד לא סולח, לא עשת לי נורא רע, למה עשת לי ככה, ולחזור על זה לתוך זה, ספר לו כמה נורא פגעת בי, ואיך נורא עשית לי, אלא להיות נוח לרצות, כאילו להתפייס מהר, לא לנקום, לא לנטור, ונמצא שבזה מוסיף גבורה על גבורתו. זאת אומרת, זה לא סתם להתגבר, זה להתגבר ועוד להתגבר ועוד להתגבר. זאת אומרת, זה בריבוע. לגמרי. הכי קשה, אנחנו יודעים, יש סיפורים על ניסים מדהימים שקורים. אני לא זוכרת בדיוק את השמות של האנשים שמסופר עליהם, אבל היה איזה גבר שהגיע, אני לא זוכרת לאיזה רב זה היה. ובאמת בחלו כבר של שנים, הם מחכים לפרי בטן והם לא מצליחים להיכנס להיריון. והוא אמר לו, אם אתה רואה מישהו שפוגעים בו, תבקש ממנו שלא יענה ושיברך אותך.
ובאמת הגיעו לאיזשהו מקום, אני לא זוכרת אם זה היה איזה אירוע, היה איזשהו אירוע, איזה מפגש משפחתי, לא זוכרת בדיוק מה היה, ואחד, הייתה שם איזה מריבה, או איזשהו... הייתה חתונה, היה לא חתנים רב. משהו היה שם, והתחילו לדבר באמת, אחד מהם דיבר לשני, באמת, ביזה והשפיל ודיבר, והשני לא עונה. והבחור הזה רץ אליו ואמר לו, אני מתחנן לפניך, אל תענה, אל תענה, אל תענה, אל תענה. והוא לא... ותברך אותי. ותברך אותי, אל תענה ותברך אותי, אל תענה ותברך אותי. ובאמת, ההוא לא ענה וברך אותו, וכמה חודשים, ותשעה חודשים אחרי זה היה להם ילד. וזה לא הסיפור היחיד, יש כמה וכמה סיפורים כאלה שאנחנו יודעים, שאנשים שנעלבים ולא עולבים, יש להם יכולת בזה שהם בולמים את עצמם, את המילים האלה שהם לא הוציאו מהפה, לברך איתם. לברכה הזאת יש כוח עצום, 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 עצום יש לברכה הזאת. אז, והכי קשה אנחנו יודעים זה להתגבר על כעס. כעס זה אחד, עוד הפעם, גם למה כעס הכי קשה? כי כעס, המקור שלו זה גאווה. ממה אנשים מתכעסים? שהם חושבים שמגיע להם משהו והם לא קיבלו אותו. שהם חושבים שדברים צריכים להיעשות בצורה מסוימת והם לא נעשים בצורה שהם נעשים. זאת אומרת, הם עוד הפעם זה אלה שמלאים בעצמם. הכעס, המקור שלו הוא גאווה, ולכן הוא כל כך קשה להתגבר עליו. אז כשאנחנו עובדים על ספירת הגבורה, שזה כל השבוע הזה, היום שעבדתי על זה, הגבורה שבגבורה, אז זה לא רק שאנחנו מתגברים על הכעס, שזאת גבורה בפני עצמה, עצם הזיפית הזה, לא לענות, אנחנו גם מתגברים על הרצון להכאיב למי שפגע בי. זאת אומרת, את הכאב הזה, אם אני לוקח את הכאב הזה, במקום להחזיר אותו למי שפגע בי, אני עושה איתו משהו אחר, ואפילו אם אין לי הדרך מישהו שכרגע שצריך, אבל את יודעת על מישהו שצריך ברכה, דברכי. דברכי, הברכה תגיע. אין תפילה שחוזרת רקם, הברכה תגיע. ולא רק זה, להתפלל עליו. על זה שפגע, ואם לא על זה שפגע, אז על מישהו אחר, אבל לפחות להוציא את זה למקום אחר, להמיר את זה במשהו אחר. גבורה שבגבורה. כתוב באיוב, נוטה צפון על תוהו, תולה ארץ על בלי מה. אלה שתי מילים. בלי מה. מה זה בלי מה? אמר רבי אלעזר, אין העולם מתקיים, אלא בזכות מי שבולם את עצמו בשעת מריבה. שנאמר, תולה ארץ על בלי מה. מי שמצליח לעצור את עצמו בשעת מריבה, זה הגבורה שבגבורה. תבלימי. גם אם את צודקת, ואני עוד פעם מדבר בעיקר לעצמי, לא אליכם, לא חייבים לענות, אם סיפרתי לכם, בטח סיפרתי לכם, ספר לכם את זה עוד מלא פעמים, אז זה לא מהיום שאני אוהבת לדבר, אני תמיד אהבתי לדבר. הייתה לי מחנכת בבית ספר גולן ברמת השרון, בית ספר יסודי, קראו לה מאיה גנדל, וביאושה כבר לא ידע מה לעשות איתי יותר יום אחד. הנחיתה עליי. הנחיתה עליי. סמדר! מה? את יודעת בשיני שיניים בפה! אני הוא ברחוך, הם אמרות לה לאכול, מה? אז היא אומרת לי, לא נשמה שלי, לעצור את הלשון! לעצור את הלשון. אז כן, אז אני עד היום מתאמנת ומתגברת וגיבורה להמשיך להתאמן על זה. כי באמת הגבורה היא לא תמיד רק להצליח, אלא להמשיך לנסות גם כשזה... גם כשזה לא הולך, לא גם כשזה לא מצליח. לא להתייאש, להמשיך לנסות, גם זה גבורה. להתגבר על הרצון להרים ידיים ולהגיד, יאללה, זה לא הולך. בסדר, זה קשה, אבל הדברים שיש להם הכי הרבה ערך, זה אלה שקשה להשיג אותם, לא את אלה שמשיגים אותם בקלות. אז זה הזמן לעבודה הזאת, זה העבודה הפנימית הזאת. יש לנו שבעה שבועות, וכל יום מזמין אותנו להתבונן על עצמנו, על נדבך אחר באישיות שלנו. אז 49 ימים שבין פסח למתן תורה, הם בעצם שבעה שבועות, 7 כפול 7 זה 49, ובכל שבוע יש לנו ספירה אחרת שהיא הספירה שמככבת. שבוע שעבר היה שבוע של חול המועד פסח, היה שבוע חסד, שבאמת מאוד מתאים, כי חסד זה לתת, ונמאס כבר לתת, כי אנחנו כל הזמן נותנים ומערכים, ויאללה שילכו ארוחים האלה כבר, ועוד לא הוציא מהמקרר, ועוד לא הוציא מהמקרר, וכמה חסד כבר אפשר לתת, ודווקא בשבוע הזה לעבוד על החסד. לתת עם כל הלב, לתת עם כל הלב, לתת עם כל הנשמה, לתת, גם שכבר באמת הרגליים כבר לא עומדות כבר יותר, לתת. לתת זה חסד.
וחסד מתחיל, אתם יודעים, בבית. לא להוציא את כל העצבים אחרי שהאורחים הולכים, להוציא את כל העצבים על בני הבית, אלא להמשיך את החסד הזה גם בפנים, בחיוך, במצב רוח טוב, לא, באמת, בלהיות נחמדים. זה גם חסד לעשות עם מישהו, בלהיות נחמד כשאת עייפה, וכל מה שאת רוצה זה שמישהו יישב עכשיו שעה, יעשה לך מסאז' ברגליים, בכפות רגליים. אז זה היה שבוע החסד. עכשיו אנחנו בשבוע הגבורה, שבוע הבא לנו שבוע תפארת, אחר כך נצח, הוד, יסוד ומלכות. אבל בכל שבוע אנחנו, כל מידה היא נפרטת המידה לפרוטות, והיא מתחברת עם המידות האחרות. זאת אומרת, למשל השבוע הזה, שזה שבוע הגבורה, היום הראשון של השבוע היה חסד שבגבורה. היום השני של השבוע היה גבורה שבגבורה. היום היה תפארת שבגבורה. מחר, שזה מהערב, זה נצח שבגבורה, אוקיי? ומחרתיים יהיה הוד שבגבורה, ואז יהיה יסוד שבגבורה, ואז יהיה מלכות שבגבורה. זאת אומרת, כל שבוע יש את המידה של השבוע, וכל יום מצטוות... נצח הגבורה, בדיוק נופל ביום השואה. אין יותר יפה מזה. לא, נצח זה עכשיו. לא היום. לא היום, מהיום למחר. כאילו מהערב, כל היום מחר. ואחר כך יש לנו הוד. מחר זה יהיה, מהיום בערב עד מחר בערב. לא, לא יום חמישי. מחר זה ערב יום השואה. אוקיי. אני חושבת שמחר יום השואה. לא, יום חמישי זה יום השואה. אבל ערב יום השואה זה מחר. אבל אמרת שגבורה זה היום. היום מתחיל נצח שבגבורה, יום חמישי זה יהיה כבר הוד שבגבורה. הוד זה הודיה. זה גם מתאים. ועוד איך מתאים. כן. אז זה לא קורה הרבה שיוצא לנו לקיים את המצווה של ספירת העומר ממש כמו שהיא כתובה. כי כתוב, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום הביאכם את עומר התנופה, שזה הטקס הזה, שבע שבתות תמימות תהיינה עד ממחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה להשם. אמרנו מנחה חדשה, זה הקציר חיטים. שאומרים ממחרת השבת, מתכוונים, שבת שבתון, זה החג, ליום הראשון שאחרי חג הפסח. כאן בגלות זה היום טוב שני של הגלויות יוצא, אבל בארץ זה יוצא יום אחרי החג הראשון. וכתוב לנו בפרשה על חג הפסח, ביום הראשון מקרא קודש יהיה לכם, אוקיי? אז אנחנו יודעים שהשבת, שזה הפסח, מיד אחריו מתחילים את הספירה. אבל השנה יצא שפסח היה באמת בשבת. אז יצא שבאמת התחלנו לספור ממחרת השבת, בלי חילוקי דעות. זה לא האם שבת זה גם חג, והאם התכוונו באמת לפסח. כן, השנה יצא לנו שממש החג נפל על שבת, גם פה וגם בארץ, אז ממש למחרת השבת התחלנו לספור. זאת אומרת, מוצאי שבת התחלנו לספור את הספירה. ונגמר אצלנו ביחד. כן, ונגמר, נסגרם את זה. חיר ונגמר ביחד. אז תחשבו שאנחנו בעצם מדברים על דקה. כמה זמן לוקח להגיד את הספירה? באמת, דקה. עבודה של דקה, או עבודה של כמה רגעים. להגיד את הברכה, להגיד את הספירה של היום, לחשוב מה זה אומר מבחינתי, מה זה אומר היום למשל, מה זה אומר נצח שבגבורה, על מה אני מנצחת, או מה אני מנציחה כאן. מה אני צריכה לנצח ומה אני מנציחה כאן, האם אני מנציחה דברים, האם יש דברים שאני רוצה להשאיר, יש דברים שאני רוצה להיפטר מהם, להקדיש לזה כמה דקות של חשיבה, לחזק את עצמי, לשפר את עצמי, לגדול, כי אנחנו מוסיפים בעצם כל פעם נדבך לעבודה הזאת, וככה יכולים להתקדם. כי אנחנו יודעים שאם במקרה פספסנו יום אחד, אי אפשר לברך יותר, כמו שאמרת, פספסתי, לא יכולה לברך יותר, אבל להמשיך לספור את יכולה, והמצווה זה הספירה. עכשיו, הסיבה למה אסור, למה בלי ברכה, כי כתוב, המקור של זה, זה בתוספות, וזה כתוב, שאדם ששכח לספור את ספירת העומר יום אחד, לילה ויום, אינו יכול להמשיך לספור, כתוב בבעל ההלכות הגדולות, פסק בהלכות גדולות שאם הפסיק יום אחד ולא ספר, שוב אינו סופר, משום דבעיה תמימות. מה כתוב? כתוב הרי, המצווה מופיעה בתורה, שבע שבתות תמימות. מה זה תמים בעברית? שלם. שלם.
שבע שבתות תמימות. זאת אומרת, המצווה צריכה להיות מושלמת ולא חסרה. ברגע שפעם אחת מפספסים, אז הבעיה שלא רוצים שתהיה ברכה לבטלה. זה הקטע, זה לא שזה עונש, כי המצווה זה הספירה עצמה. פשוט לא רוצים שתהיה ברכה לבטלה. מכיוון שכתוב שבע שבתות תמימות והיה הפסק, אז זה כבר לא תמים, זה כבר לא שלם יותר. אז כדי שלא תהיה ברכה לבטלה, אבל את הספירה בהחלט, מה את ממשיכה, ואת לא מפספסת כאן שום דבר במצווה, שלא תחשבי שפספס. את כבר ספר? כן. כמה? היום זה 11. נצח שבגבורה. אז עוד פעם, יש התקדמות וכל שלב בנוי על השלב הקודם. אז הברכה לא קשורה לזה. את ההתקדמות עדיין אפשר לעשות. אבל זה לא כל כך בסדר, מי ששכחתי. בסדר, את רק בן אדם. הנה, את, הנה, הנה, הנה להתגבר, להתגבר בזה שתסלחי לעצמך, שאת לא פרפקט. אז בוא נתגבר על זה. בוא נתגבר גם על זה. אנחנו צריכים לזכור שהזמן אף פעם לא עושה את שלו. יש מין אמרה כזאת, הזמן עושה את שלו. הזמן לא עושה כלום. הזמן כל הזמן נע. הזמן הוא מימד שכל הזמן זז. ואם אנחנו לא מתקדמים ולא עושים את העבודה שלנו בזמן שהזמן זז, אז דה פקטו אנחנו הולכים אחורה. כי מי שעומד במקום והזמן זז, אז אנחנו אחורה. אז תמיד צריכים להמשיך לנוע, תמיד צריכים להמשיך לזוז. אז כאילו, אין עוד יום, אין עוד דקה, אין עוד. אם אנחנו לא, אם אנחנו שוכחים, זה עובר, זה לא חוזר יותר, זה איננו. אז הזמן זה עכשיו. עכשיו יש לנו זמן של המתנה עד מתן תורה, ויש לנו מתנות גדולות גדולות שמחכות לנו בדרך, שזה בעצם גילויים שלנו את עצמנו, של מה, של מה שקורה אצלנו בעולם הפנימי שלנו, השיפורים שלנו. אז זה עשייה קטנה שמצטברת, זה כזה פרוטה לפרוטה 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 מאז, זה מצטבר להמון דברים. אז כשבן אדם עובד על המידות של עצמו, כשבן אדם מתבונן על המידות של עצמו, כשבן אדם מסתכל על זה, חושב על זה, הולך עם זה, מדבר על זה, קורא על זה, מתבונן בעצמו, אין מצב שנגיע, אין דבר כזה שנגיע למצב שלא נכבד בן אדם אחר רק בגלל שהוא חושב אחרת. שנגיע למצב של ואהבת לרעך רק אם הוא כמוך. כי אני חושבת שבאמת מה שרבי עקיבא התכוון, שהוא אמר שזה כלל גדול בתורה, אני חושבת שהוא התכוון שזה ואהבת לרעך בעיקר אם הוא לא כמוך. לא רק אם הוא לא כמוך. זהו, זה השיעור שלנו להיום, ולפני שאני אשמיע לכם את השיר שלנו להיום, קוראים לשיר הזה אין עוד יום. אז אני אקריא את המילים שלו, ולמרות שאנחנו באביב, השיר הזה מדבר על הסתיו. אבל לא יודעת, זה השיר שעלה לי כשהכנתי את השיעור. את השיר הזה כתב צוף פילוסוף. סתיו ברחובות עובר, רוח ערב מפזר שלכת. ילדים באור שקיעה מפרקים בחוף טירה, הקיץ תם, או אצלנו עוד מעט מתחיל.